הנה, הבית ספר בפעם האחרונה. אני מקווה שאף אחד לא רואה. נצלם את הספון. אימא'לה. איפה ניר? ניר! אהה! היי ניר, מה שלומך? מתרגשת שמסיימים? הנה הקקל. קקל. בוא נלך למחששה. אני מרגישה כמו ילד סוגר. כן. אני לא יכולה להפסיק ולהמשיך עם זה. הנה זה המחששה. ופה זה ההמשך של המחששה. לא צריך להגיע לשם. נלך עד לשם? אנחנו נפסיד את הבגרות. והנה הברזלים של המחששה. אוי, מורידה על המחששה. מורידה על המחששה. לא, אני חושבת שזה. מה שאני אעשה?